תספר באיזה מצב נתקלנו. נתקלנו במצב מאוד קשה. כרגע כוחות ביטחון שלנו נאלצים לפרק את הדלתות על מנת להוציא את המקרר הזה. אני שם את זה ככה, כמו שבוס, כמו בראשון לספטמבר הילדים הולכים לבית ספר, ככה אני הולך עם מקרר. חבר'ה, שלום שלום. היום אנחנו נמצאים בהובלה ברמת גן. אני והבוס שלי כאן. הבוס שלי היום לא במצב רוח טוב, אז בגלל זה אני צריך היום להרים מלא בלי לזיין את השכל, הוא אמר לי. גם בוס אמר לי לא לדבר עם לקוחות היום, כי אני עושה פדיחות. בוס אפשר לי לקחת ביצים הביתה, אז יהיה לנו גם ארוחת ערב היום. עוד יזמין אותנו למשטרה. אני עוזר לבוס שלי בכל שלב של עבודה. סבתא תמיד אוהבים פאניקה. בוס לא אוהב פאניקה. אני אוהב לעזור לבוס שלי. בוס זה? בוס זה? זה? לא. צ'ופצ'ק, ככה עושה, תראה אתה מושך אותו ומתחיל, תעשה, תרגיש את זה. כן, כן, ככה. משהו נפגעות. אתה יודע, אני נתלה במסעי.